שלום יהודה אליאס, איש הגאדג'טים שלנו. הבאת לנו היום קופסה עם דרקון יורק אש. נכון. מה יש בפנים? בקופסה יש לנו שתי מערכות אזעקה. אוקיי. אחת. לפני שתגיד לי מערכות אזעקה, אני חייב להגיד לך, הרי החוק עכשיו המבורך עבר שאין יותר מערכות אזעקה בישראל. נכון. הנויז פולושן הזה נפרד מאיתנו סוף סוף, אז מה בעצם אנחנו מראים היום? בעצם מערכות האזעקה מתו. כלומר, זה הקונבנציונלי מת. זרוק אותו לים. יופי. הגאדג'ט החדש הוא בעצם מערכת ביפר. אוקיי. דו-כיוונית, שאתה מקבל מידע מהרכב שלך, אם מישהו נגע לך ברכב, מישהו פתח את הדלתות ברכב, או מישהו אפילו ניסה להניע את האוטו. באוטו יש חיישנים, החיישנים יודעים לזהות איזושהי פעילות חריגה שקורית באוטו, וזה יושב אצלך בכיס, בתיק, ליד האוזן, ומדווח לך מה קורה באותו רגע, מטריע. כן, והוא גם רוטט, כלומר אם הוא בכיס ואתה לא רואה אותו, אז הוא יראה לך, הוא ירטוט, והוא יודיע לך בצפצוף חלש, יש לך פתיחה של דלת ברכב. או ניסו להניע לך את האוטו, או נתנו לך מכה ברכב, כי יש גם חישני זעזוע. כל זה לתוך צג שהוא נראה כמו אייפון, בעקבות אייפונון. אייפונון. כן. ויש לו אפילו מסך מגע. והכל בדו-כיווני. אתה פשוט יכול גם לנעול את האוטו, לפתוח את האוטו, לפתוח את הבגז' כמובן. במצב תיאורטי שבו אני חוזר הביתה, נכנס לבית, ואומר לעצמי, נעלתי או לא נעלתי? נכון. נכון, זה יפה. בטווח של עד איזה 300 מטר, תלחץ על הלחצן הזה של המנעול, ואז המכונית תנהל. ואז אתה יודע שנעלת. כן. ותגיד, אם יש לי 2 מכוניות בבית, אני צריך 2 מערכות כאלה? האמת היא שהדבר הזה הוא חכם, הוא יודע לשלוט עד 4 מכוניות. כלומר, על 4 מכוניות הוא שולט, כן? והוא יודע לזהות אותה. אם יש לי מיני צי רכב בבית, אני מסודר? כן. אוקיי. הוא יודע להתריע לך מאיזה מכונית קיבלת את הצפצוף, מכונית מספר 1 או מספר 2. כן, והכי חשוב לזכור, לא עושה רעש לשכנים. נכון. תודה רבה לך, יהודה אליאס. שמחתי. עוד מוצר מתקדם מבית הפרינטק ליין, נציגי אלפיים ו-JVC, 03-537-6060.